שלום לכולם, אנחנו נמתין עוד 2-3 דקות למצטרפים נוספים שנמצאים בתהליך התחברות. תודה. בוקר טוב, עוד דקה אנחנו מתחילים, אחרוני המצטרפים מתחברים, תודה. בוקר טוב לכולם, תודה רבה לכל מי שהצטרף. ברוכים הבאים לוובינר בנושא ניהול סיכונים ואסטרטגיית IP בחברות ביומד ומכשור רפואי. הוובינר אורגן על ידי משרד רואי חשבון פאן קנה ומשרד עורכי דין צאטו. מי שלא מכיר, שמי ישראל גבירץ, אני שותף בפאן קנה ניהול בקרה, הזרוע ניהול הסיכונים והביקורת הפנים בפירמה. אני גם מרכז את פעילות מגזר הביומד של המשרד. לפני שניגש להרצאות שחנו עבורכם, אבקש שתי דקות הקדמה לזכור את מצב השוק ואת הנקודת הזמן המיוחדת או מאתגרת, מעניינת, שאנחנו נמצאים בה. הסתכלנו על מצב השוק בשנה האחרונה ביחס לחברות הביומד שנסחרות בשוק, 40 חברות שנסחרות בנאסדק, 40 חברות ישראליות ו-40 חברות שנסחרות בבורסה לניירות ערך בתל אביב. כמו שתראו, התשואות הן
דרמטיות, מדברים על בנסדק תשואה של שווי שירד בקרוב ל-60% בממוצע של החברות, ובתל אביב בממוצע נפילות של 30% בשוויין של החברות. אין ספק, נתונים דרמטיים, חלקם מושפעים מזה שרק לפני שנה, שנה וחצי, היו גל של הנפקות, והרבה מאוד חברות נכנסו לשוק, אבל עדיין נתונים שדורשים בירור. כשהסתכלנו קצת על יותר לעומק, על נתוני השוק והתזרים, מגלים תמונה מאוד מאוד מיוחדת. שווי החברות מאוד מתקרב ליתרות המזומנים שלהן. אפשר לראות את הגרף הכחול הכהה מייצג את שווי החברות, הגרף הכחול הבהיר את כמות המזומנים שיש בקופה, ורואים, כמובן יש חריגים לפה ולשם, אבל כממוצע הגרפים מתכנסים. אם נוסיף לזה פרמטר נוסף של קצב שריפת המזומנים שמסומן כאן בגרף הירוק, אנחנו מגיעים לשתי תובנות עיקריות. דבר ראשון, אנחנו מדברים כרגע על שוק של הזדמנויות. אנחנו צופים שבטווח הקצר משקיעים אסטרטגיים ינצלו את המצב, יחדרו לשוק, יבצעו רכישות, מיזוגים, אין לנו ספק שהדברים האלה יקרו, השוק מאפשר זאת. היבט נוסף, בכל זאת מדובר כאן בחברות שורפות מזומנים, הצורך בגיוס קיים, לא משנה מה סנטימנט השוק הרגע, והשוק לא יאפשר כל כך בקלות גיוסים, ולכן נראה פתרונות יצירתיים, המשך של גיוסים והקצאות פרטיות, מוסדיים שיכנסו לשוק, פנייה לקרנות מחקר וכדומה. הצד החיובי שאנחנו רוצים להראות במחקר שביצענו, הוא דווקא ניתוח של 40 חברות שנסחרות ביחס לפייפליין שלהם, ביחס לניסויים הקליניים שהם נמצאים. אנחנו רואים כמות מאוד מכובדת של 80 ניסויים קליניים שנמצאים כרגע בשלבים כאלה ואחרים בפייפליין. אין ספק שבחברות שנסחרות בנסדק הן יותר מצ'ור, יותר בשלות, עם ניסויים שנמצאים בפייס 3, בפייס 2, ובתל אביב יותר חברות שנמצאות בשלבים המוקדמים יותר של הניסויים, אבל עוד פעם, גם פה הצפי שלנו שבשנה הקרובה אנחנו נזכה לראות אינדיקציות נוספות שמגיעות לשלב המסחור וקבלו אישורים של פייס 3. בסוף זה סטטיסטיקה, חלקן לא תצלחנה את הניסויים וחלק מהחברות יצליחו. אנחנו מצפים שכן נראה אינדיקציות נוספות. ושוב, רק מעצים את העובדה שמדובר כאן על שוק של הזדמנויות. אם מדברים על הזדמנויות, הכנס, הנכס המהותי של החברות הוא ה-IP שלהם, ועל כך תדבר דוקטור אתי לוצאטו, שתדבר על אסטרטגיית IP. בהמשך אני ארחיב על ניהול סיכונים פיננסיים בעולמות של ניסויים קליניים, ושותפי רומן פלק ידבר על דגישים בערכות שווי של חברות ביומד. לפני שאני אעביר את רשות הדיבור לאתי, אני אציג אותה לטובת מי שעדיין לא מכיר. אז דוקטור אתי לוצאטו, מנכ"לית קבוצת לוצאטו, קבוצת הקניין הרוחני המובילה בישראל. לאתי דוקטורט בתחום הכימיה והיא עורכת פטנטים, מלווה חברות ביומד למכשור רפואי במסע הארוך על ההגנה על הטכנולוגיה ועל המסחור שלה, עוד מעט תרחיב על זה. בין היתר בין הלקוחות הבולטים, היא מלווה את חברות הפארמה, את האתיות הגדולות בעולם, חברות מכשור רפואי מצליחות. וההתמחות, אני חושב, של אתי היא בבנייה של אסטרטגיית קניין רוחני על מנת להשיג את המטרות המסחריות. עוד מידע מעניין, היום כבר משולבות בניהול הפירמה, כבר הדור החמישי למשפחת לוצאטו, אז אתי, בבקשה, אני משחרר את שיתוף המסך והכדור שלך. ערב טוב לכולם, אני שמחה להזדמנות שניתנת לנו בבמה הזאת ובשיתוף הפעולה לפן קנה, וכאן אנחנו ננסה ביחד לתת כלים, קודם כל אינפורמציה וגם כלים לחברות של בונות את הערך שלהם כחברות סטארט-אפ, ואין ספק שבתחום של ביומד ומכשור רפואי התמונה היא אחרת מחברות סטארט-אפ בתחומים אחרים, כמו תוכנה, כמו סייבר וכן הלאה.
כאן לוחות הזמנים הם הרבה יותר ארוכים, עם השקעות הרבה יותר גדולות, ועם סיכונים שכרוכים בכל הניסויים וברישויים. אני אתייחס היום ספציפית לאסטרטגיה של קניין רוחני שנבנית לחברות ביומד ומכשור רפואי. שנייה. כן, אני רוצה להוריד את חצי דקה פה. בסדר גמור. כשמתייחסים לחדשנות טכנולוגית, אז קודם כל השאלה, מהי חדשנות טכנולוגית? חדשנות טכנולוגית קודם כל מתבטאת ביצירה של טכנולוגיה חדשה, ולטכנולוגיה הזאת בדרך כלל יש לה ערך מאוד גדול, שאני יותר מאוחר אכנס למספרים, וחדשנות טכנולוגית תמיד יוצרת קניין רוחני. וכשאומרים קניין רוחני, אז בעצם זה מכלול של מספר דברים. אני היום אתמקד בעיקר בפטנטים, אבל ככלל קניין רוחני כולל פטנטים, סימני מסחר, זכויות יוצרים, זכויות מטפחים. היום אני מתמקדת אך ורק בנושא של פטנטים. קניין רוחני, הרקע הכללי, כשמתייחסים לקניין רוחני, מתייחסים לאיזשהו נכס ארטילאי, הוא לא מוחשי, הוא ניתן לזיהוי ואבחון, וניתן להעביר אותו. הוא נכס לכל דבר, ולרוב קניין רוחני הוא גם טריטוריאלי. זאת אומרת שבכל מדינה שנרצה שיהיה לנו קניין רוחני, שנרצה שיהיה לנו פטנט, אנחנו עושים את זה פר מדינה, אנחנו מגישים בקשה לרשות מטעם המדינה, ומי שנותן לנו את הקניין, נניח את הפטנטים, זה המדינה, כשרשות הפטנטים מטעם המדינה היא זו שאיתה אנחנו עוברים את התהליך. אנחנו מגישים בקשה, הבקשה עוברת הליך בחינה, בדרך כלל של מספר שנים, עד קבלת הפטנט, ואחר כך התחזוקה של הפטנט. עכשיו, זכויות של קניין רוחני מתייחסים לרעיונות, המצאות ודרכי הביטוי של הרעיונות האלה. זאת אומרת שאם יש לי איזשהו רעיון, איזשהו פטנט שאני רוצה להגן עליו, אני צריכה ללמד בעל מקצוע ממוצע להגיע לאותה תוצאה שאני מגיעה אליה. זה צריך להיות מסמך מלמד, הוא מתפרסם והוא אמור ללמד בעל מקצוע ממוצע להגיע לאותה תוצאה. בדורות האחרונים הטכנולוגיה בעצם הפכה למרכיב המכריע של הכלכלה, וגם כאן אנחנו נראה את ההשפעה הדרמטית של קניין רוחני וחדשנות טכנולוגית על כלכלה, על ערך של חברות וכלכלה של מדינות. מה הפטנט בעצם מעניק לבעלים שלו? הפטנט מעניק קודם כל מונופולין, בלעדיות לבעל הפטנט במדינה שיש את הפטנט. זאת אומרת שאף אחד, ברגע שיש לנו את הפטנט, אחרי שעברנו את הליך הבחינה וקיבלנו את הפטנט, אף אחד לא יכול לעשות שימוש אלא ברישיון של בעל הפטנט. הפטנט הוא הסכם בין המדינה לבין הממציא. בדרך כלל, אם רוצים, זאת אומרת, יש אפשרות שיהיה לי בעלות על הפטנט, ואני אוכל לתת רישיון למישהו אחר לעשות שימוש בפטנט שלי, ולפעמים לצרכים מסוימים, אולי גם צרכים יותר מצומצמים. אבל מכאן, יש לי שליטה מוחלטת, לבעל הפטנט יש שליטה מוחלטת בנכס הזה. לרוב פטנטים זה גם צורך קיומי וגם כלי שיווקי. צורך קיומי בזה שאני מסמנת, זאת אומרת, הנה זה שלי, ואף אחד אחר לא יכול לעשות שימוש במה שמתואר בפטנט. הוא כלי שיווקי, כי לרוב זה יעזור לי לחדור בצורה קלה יותר לשווקים.
עכשיו, הפטנטים זה מכשיר לעידוד כוחות בלתי שקולים, ואולי זה הסיפור של הסטארט-אפים הישראלים. זאת אומרת, שאם חברה, ולו גם קטנה, יהיו לה פטנטים על טכנולוגיה מסוימת, אף אחד אחר לא יוכל לעשות שימוש, גם לא חברות גדולות. ולכן הערך של קניין רוחני מוגן, שמטופל כמו שצריך, ומוגן, הוא ערך מאוד גדול לחברה. ממה מורכב הקניין הרוחני? קודם כל, לחלק גדול מהחברות, מהמוניטין. המוניטין שנבנה עם השנים למשהו שמיוחס לחברה. כמו שאמרתי, קניין רוחני הוא בדרך כלל כולל פטנטים, סימני מסחר, ידע, זכויות יוצרים, עיצובים, סלש מדגמים. כדי לסבר את האוזן מה הערך של קניין רוחני, אז לפי במדינות ה-OECD, אם ניקח, נראה בהשוואה לדברים אחרים, למשל, משאבים טבעיים, ההכנסה ממשאבים טבעיים היא של $9,500 לנפש, ביחס למערך יצרני, של תעשייה יצרנית, זה $76,000 לנפש, לעומת קניין רוחני, שזה $345,000 לנפש. תראו את היחסים בין דברים אחרים. זאת אומרת, מכאן רוב הכסף בעצם נמצא בראש שלנו, ברעיונות, בהמצאות, במחקרים וכן הלאה. עכשיו, תמיד אנחנו נשאלים בדרך כלל איך פטנטים יכולים לעזור לחברה. ההגנה על הקניין הרוחני של החברה, קודם כל, בדרך כלל, קניין רוחני הוא תוצאה של השקעה. השקעה של משאבים די גדולים, גם של הון אנושי, של ציוד כמובן, ושל זמן. והמשאבים הם משאבים מאוד גדולים. אז קודם כל, כשמגנים על קניין רוחני, מגנים על מה שהחברה השקיעה. זה משפר את יכולת התחרות, וזה גם כמובן לחברות והשחקנים העיקריים בעולמות האלה, זה חברות גדולות, שבהחלט צריך לקחת בחשבון את המצב של החברה מול מתחרים. אם אנחנו יכולים למנוע או לחסום פעולות של חברות מתחרות, אין ספק שזה בונה את הערך של החברה שלנו. לחברות סטארט-אפ בתחומים האלה של ביומד במכשור רפואי, הם בשלבים מאוד מוקדמים, החברות האלה נדרשות לראות בעיניים של שותף אסטרטגי, של השותפים האסטרטגיים של החברות הגדולות, שבעתיד אולי יצטרכו את הטכנולוגיה שלנו, אנחנו בשלבים מאוד מוקדמים צריכים לראות בעיניים שלהם, איך אנחנו צריכים בעצם לבנות ולתכנן את החברה, את הקניין הרוחני שלנו. מכאן, זה אחד מהפרמטרים שבונים את הערך העתידי של חברות הסטארט-אפ. וכמובן שיכולת גיוס ההון ברגע שיש קניין רוחני מוגן, זה בהחלט משפר את היכולת לגייס הון, ואני מתארת לעצמי שהרבה מכם נתקלים בשלבים מאוד מוקדמים בשאלה האם יש קניין רוחני מוגן לחברה, האם לחברה יש פטנטים. דבר נוסף, זה כמו שאמרתי קודם, שיפור של באפשרות לחדור לשווקים. ברגע שיש לי פטנט במדינה מסוימת, הרבה יותר קל לי לחדור לשוק. עכשיו, כרגע אני רוצה להפנות כמה ולתת כמה טיפים לגבי ממציאים שעכשיו בונים כבר בשלבים הראשונים את הקניין הרוחני. אז קודם כל, השאלה הראשונה, כדי שאנחנו נוכל עם הרעיון שלנו להתקדם ולבנות את הקניין רוחני, כדי להגיע לפטנט, אז קודם כל, השאלה הראשונה הבסיסית, האם הרעיון שהתגבש הוא בר ביצוע, על פי הידע שבידינו? האם אפשר לבצע את זה? והרעיון שהממציא חייב לדעת איך להוציא אותו לפועל. זאת אומרת שאנחנו צריכים בסופו של דבר, וזה מאוד דומה למאמרים מדעיים, אני צריכה להראות איך אני מבצעת את כל התהליך עד לקבלת התוצאה שאנחנו רוצים להגיע.
עשה ואל תעשה כדי להיות פרקטיים בסופו של דבר לכל סטארט-אפיסט וממציא, חשוב מאוד שקודם כל המבחן הראשון שבקשה לפטנט או רעיון שרוצים להגן עליו נבחן, זה האם הוא חדש או לא חדש בעולם. זאת אומרת שאם הרעיון יתפרסם באיזשהו מקום בעולם, אנחנו לא נוכל לקבל עליו פטנט באף מדינה. לכן השאלה הראשונה שנשאלת, האם הרעיון שאני כרגע חושב עליו ורוצה להתחיל איתו, לפתח ולהגן, האם הוא חדש או לא חדש? מכאן, עד שלא כתבנו את הבקשה והגשנו, אסור שיהיה פרסום קודם לרעיון שלי. מכאן אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים בשלבים האלה, שלא לפרסם שום דבר שקשור להמצאה. דבר נוסף הוא שבדרך כלל כשאנחנו נמצאים בסביבה מסוימת, לפעמים גם מילה אחת יכולה להוריד את הסימון. זאת אומרת, כל עוד לא הגנתם, אנא שימרו על העניין בדיסקרטיות, עד שמגישים את הבקשה, שזה אומר שאם צריך לדבר, אז צריך לעשות את זה תחת הסכמי סודיות. לדאוג שאנחנו לא נפגע בעניין הזה של החדשנות. אז לא לפרסם, בדרך כלל בשטחים האלה, אז הריצות הן מקבילות לזה שכותבים את הבקשה ומפרסמים מאמרים, אז כמובן לא לפרסם מאמרים מדעיים לפני שהגשתם את, את הבקשה לפטנט, לא להרצות על העבודה שעשיתם אם לא הגנתם, וכמו שאמרתי, לא לשוחח עם עמיתים על ההמצאה. מדוע כדאי להגן על קניין רוחני של חברה? אז קודם כל, כמו שאמרתי, בכל חברה קיימים רבדים שונים של המצאות ופיתוחים. כל ההמצאות הן תוצאה של השקעה. על ההמצאות בדרך כלל הן מוסיפות ערך לחברה, וההשקעה בפיתוח ההמצאה שיש לה ערך, אין ספק שהיא המפתח לגיוסים ולבניית הערך של החברה. עולם המכשור הרפואי והביומד, כמו שאמרתי לכם, המודל העסקי שלהם הוא שונה מסטארט-אפים בתחומים אחרים. קודם כל, העלויות של הפיתוח של המוצר, כולל הרישוי, הן מאוד גבוהות. לדוגמה, פיתוח של תרופה מצליחה היום, העלות מגיעה רק לפיתוח כמיליארד דולר לתרופה מצליחה. מכאן, כמובן שבתחומים האלה של תרופות חדשות, השחקניות העיקריות זה החברות התרופות האתיות. ומכאן, גם במכשור רפואי, לרוב דורש רישוי, החלק הזה עולה הרבה מאוד כסף, גם הפיתוח וגם הרישוי, מדובר בהשקעות מאוד גדולות. השוק הולך ומצטמצם, כי בעתיד פעם היו נותנים תרופות שהשימוש שלהם היה מאוד רחב. היום השוק הולך ומצטמצם כי הרפואה מותאמת לפרופיל הגנטי של המטופל. התרופה היא הרבה יותר ספציפית. אז השוק הולך ומצטמצם וזה מאתגר הרבה יותר את החברות שמתעסקות בתחום הזה. כמובן שהרפואה היא תהיה משולבת והיא כוללת אבחון מוקדם על ידי ביומרקרים, מכשור רפואי ותרופות מתואמות גנטית. עולם הרפואה החדש, ואנחנו רואים שהוא באמת בעודנו חיים, הוא הולך ומשתנה. ויש פרצות דרך וחדשנות טכנולוגית שכוללת בביולוגיה, אלקטרוניקה, מחשבים וגנטיקה, וכולם מעורבים בעולם של הרפואה החדשה. בדיאגנוסטיקה של זיהוי ואבחון מחלות בשלבים מוקדמים, שתלים שמהווים תחליף מוצלח לאיברים וחלקים בגוף, מכשור רפואי שמבצע היום ניתוחים כאלה או אחרים, גם לא פולשנים, ברמת דיוק מאוד גבוהה, ניטור ומדידה של פרמטרים רפואיים ושליחתם בזמן אמת, מיפוי גנטי. זאת אומרת, ואין ספק שכל אלה מעלים עלייה משמעותית גם באיכות החיים וגם כמובן בתוחלת החיים שלנו.
מהי האסטרטגיה של קניין רוחני? קודם כל צריך להבין, קודם כל, מה, איפה היתרון שלנו, ובמה אנחנו נבדלים מאחרים. ולכן כבר בשלבים מוקדמים צריך להגדיר את הייחודיות שלנו, לעשות חיפושים כלל עולמיים כדי לראות א', מה קיים, ב', כדי לבדל את עצמנו ממה שקיים, ומכאן להתקדם הלאה. תכנון אסטרטגי נכון חייב לעשות מהיום הראשון, מכיוון שבקניין רוחני, נניח בבקשה לפטנט, אני כותבת את הבקשה לפטנט, אחרי שנה אני כבר לא יכולה, אני לא יכולה לעשות שינויים בטקסט. זאת אומרת, בשנה הראשונה אני בעצם מגדירה איך הפטנט שלי ייראה ב-21 שנים קדימה. זמן חיים של פטנט הוא 21 שנה, בתרופות אפילו יש הערכת תוקף של עוד 5 שנים, זאת אומרת, איך הפטנט הזה יחזיק במשך 21/25 שנה. וכאן אנחנו צריכים באמת לעשות את כל השיקולים, באיזה מדינות אנחנו נרצה למכור או לייצר, או השותף האסטרטגי שלנו ירצה למכור ולייצר, מי השותפים הפוטנציאליים שלנו בהווה ובעתיד, היכן הם פעילים, מי המתחרים שלנו או של השותפים האסטרטגיים והיכן הם פעילים. זאת אומרת, אלה שאלות שנשאלות בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. מכאן אסטרטגיה של קניין רוחני, קודם כל צריכה לייצר את הבידול האסטרטגי המשמעותי עבור חברה עסקית, ולעיתים קרובות החברות והממציאים ממהרים להגיש בקשות לרישום פטנטים, ולא לוקחות את כל הדברים החשובים האלה בחשבון. ושימו לב, אלה הם באמת הדברים המהותיים שבונים את הערך של החברה. על ציר הזמן, אם נסתכל ונעשה את זה מהר, הגשת בקשה ראשונה, נניח בישראל, יכולה להיות גם במדינה אחרת, כי יש אמנות בינלאומיות שמאגדות ועושות את החיים הרבה יותר מסודרים בעולם הגלובלי, אז יש את ההגשה הראשונה, בהגשה הראשונה של פטנט נתבעת פריוריטי, זכות בחורה שעל פיה ייקבע מי מקבל פטנט קודם. לכן מאוד חשוב לעשות איזושהי אופטימיזציה, להגיש את הבקשה מוקדם ככל שניתן, אבל שיהיה לנו מספיק דברים להכניס בבקשה שהם אלה שבונים את הערך. אז הפריוריטי, אמרנו שפטנט הוא טריטוריאלי, עקרונית מהיום הראשון היינו צריכים להגיש את זה במדינות השונות, אז יש את האמנה החשובה ביותר, אמנת פריז, שחברות ב-177 מדינות, שהדבר החשוב שאומר שאם הגשתי את הבקשה בישראל, יש לנו 12 חודשים, אני לא חייבת לרדת למדינות השונות, 12 חודשים שהפריוריטי נשמר בכל המדינות, ורק לאחר 12 חודשים אני צריכה להחליט איזה מדינות. יש גם אפשרות ללכת לבחינה בינלאומית שלוקחת עוד 18 חודש, ובעצם שלב היקר והשלב המשמעותי של ההגשה במדינות השונות הוא רק לאחר 30 חודש. מכאן אני חושבת שאני קצרה פה בזמן, אני מבינה מה שצריך להתייחס אליו זה שלהגדיר בשלבים המוקדמים מהו הייחודיות שלנו, לבנות את האסטרטגיה של הקניין הרוחני יחד עם מישהו שילווה אתכם כדי לבנות את זה נכון, כדי לבנות את הערך לחברה בצורה האופטימלית. תודה רבה לכולם. אתי, תודה רבה. אני מבקש מהמשתתפים, מי שרוצה לנצל את המנגנון הצ'אט, לשאול שאלות, אז זה יהיה מבורך. אנחנו נתייחס אליהם, או נשתדל להתייחס לחלקם. אתי, אולי מילה אחת, מתי לדעתך עדיף לחברות ללכת באמת על אותה אמנת פריז, אותו נשנל, לקחת את השנה, או מתי עדיף ללכת על אובזרוויישן של ולקבל את ה-18 חודש? תראה, אני חושבת שאולי נגיד דבר טריוויאלי. אני חושבת שצריך כבר בשלבים מוקדמים, שכשיש רוצים להקים חברה, ויש איזשהו רעיון ראשוני להתייעץ עם עורך פטנטים,
כדי להימנע משקיעות קריטיות. זאת אומרת, צריך להתייעץ עם עורך פטנטים ולעשות את החיפוש הראשוני. אז מקבלים תמונה של איפה אנחנו עובדים, עומדים, מה קיים מסביב, ואם יש לנו מספיק נתונים כדי לבדל את עצמנו, וכבר לעשות אופטימיזציה של לקחת את הפריוריטי כמה שיותר מוקדם, אבל כשיש לנו יש שם תוצאות ראשוניות. הבנתי, בסדר גמור, יופי, תודה רבה. אנחנו נעבור להרצאה השנייה, אני מקווה שרואים את המסך שלי כמו שצריך. יופי, אז אתי, תודה רבה, היה מעניין ומתומצת, אני מניח שזה גם נותן איזשהו חומר למחשבה. אני אדבר, אנחנו מאוד נשתדל לשמור על מסגרת הלוחות הזמנים ולסיים בסביבות 11:30, כמה דקות אחר כך, ולכן גם ההרצאה שלי תהיה מאוד ממוקדת וקצרה. אני לא אדבר על הנושאים הקליניים בהיבטים של הניסויים קליניים, כמובן שהסיכונים הקליניים הם ברובדים הרבה יותר גבוהים, וניסויים יכולים להיכשל ולהצליח בהתאם להגדרות לא נכונות של פרוטוקול הניסוי וכדומה. אני אתן את הדגש על הסיכונים הפיננסיים במהלך ניסויים קליניים. כמו שראינו, הרבה חברות ישראליות נמצאות בשלבים כאלה ואחרים של ניסויים, אני חושב שהדבר רלוונטי לכולם. בתחילת דברי אני אדבר טיפה על מבנה התקציב של ניסויים קליניים, אחר כך אני אדבר על סיכונים כאלה ואחרים שיכולים דרמטיים שנתקלתי בהם במסגרת הליווי שלי של אותן חברות בניסויים, היבטי QA שצריך לקחת בחשבון בבניית התקציב, וטיפים לבקרות ושליטה וניטור שצריך לקיים. ככלל אני אגיד לכם שיש איזושהי סטיגמה בשוק שעוד לא נולד הניסוי שלא חרג מתקציב ובלוז. אז יכול להיות, ויכול להיות שיש גם חברות יוצאות מן הכלל שמצליחות לעמוד ולשמור על המסגרת, אבל אני חושב שזה לא רק המבחן של השורה התחתונה, אני חושב שיש כאן היבטים של בנייה נכונה של התהליך. אני אתחיל קצת אולי לתאר ממעוף הציפור את המרכיבים העיקריים של תקציב הניסוי. תקציב הניסוי הוא מאופיין מ4 פרמטרים, בעיניי ככה אני חילקתי את זה. התקציב של הקליני, בעיקר התקשרויות עם קליניקות, רופאים, ה-CRO, שזו התקשרות מאוד מאוד מהותית, גם אם אין CRO ויש CRAs פנימיים, עדיין מדובר כאן על היקפים מאוד גדולים. היבטים של הייצור, או בתרופות, נקרא לזה ה-CMC, אבל כל שרשרת ההספקה, יש היום גם עלויות שגדלות בצורה משמעותית, גם של שינוע וגם של הייצור. היבטים של ניהול ואדמיניסטרציה של הניסוי, מדובר על ניסויים ארוכים, בדרך כלל על פני, ככל שהניסוי בפאזות מתקדמות, על פני מספר טריטוריות, נסיעות, טיסות, התקשרויות בינלאומיות, יועצים בינלאומיים, הרבה מאוד כסף ותקציב. ומחקר ופיתוח שתומך כל העת בניסוי הקליני, וגם הוא דורש תקצוב בפני עצמו. היבט נוסף זה התמשכות הניסוי, פרק הזמן, אותו טיים פריים שלוקח מהרגע שבו אתה, יש לך כבר פרוטוקול מאושר, שלא לדבר על הכנת הפרוטוקול, עד הרגע, בהמשך אנחנו התקשרויות עם CROs, עם קליניקות, עד הרגע שבו אנחנו מגישים את תוצאות הניסוי שלנו, על מנת לקבל אישור. מדובר כאן על, במקרה של ניסויים בפאזות ראשונות, לפעמים חודשים, ובפאזות מתקדמות זה יכול להגיע אפילו לשנים. אין ספק שזמן זה כסף, אנחנו נרחיב על זה. היבטים נוספים זה תמיד יש את הבלתי צפוי, כל מיני דברים שקופצים באמצע. אני חושב שגם להם צריך לדעת להתכונן, גם עליהם צריך לשים איזה שהם תחזיות הגיוניות, כי תמיד יש את הלא צפוי, ולא צריך להיות בהכרח מופתעים מזה. אז עכשיו בואו נרחיב על הסיכונים שיכולים להתרחש בעולמות של הניסויים. הדבר הראשון והמרכזי בעיניי,
בעיקר בגלל ההתמשכות, זה עיכובים. בואו ניקח דוגמה. העיכוב המצוי ביותר נמצא בעולמות של קצב גיוס המטופלים לניסוי. יש כאן דוגמה לגרף של חברה שצפתה העמודות בצהוב עם קצב הגיוס המטופלים הצפוי, אבל בפועל מה לעשות? בינואר לא הצלחנו עדיין לגייס, בפברואר גייסנו רק חצי או שליש מהכמות, ובמקום להיות עם כל המטופלים און בורד בספטמבר, מצאנו את עצמנו בדצמבר רק בגיוס מלא, ויש לזה השפעות. הרבה פעמים במהלך הניסוי מבינים שאנחנו לא מצליחים לעמוד בקצב גיוס המטופלים, אנחנו צריכים להגיע למכסת מטופלים מסוימת, אנחנו נאלצים לפנות לקליניקות נוספות ולפתוח סייטים נוספים. הדבר הזה כרוך בעלויות משמעותיות. בנוסף, ההתמשכות היא מנגנון שהוא בהגדרה עולה כסף. בדיון מעניין שעשיתי עם צוות של הפירמה שלנו, מחברת Lean Agile, מצאנו את הידיעה הזאת שנלקחה מהאתר של Science 37, שמנהלת בחירה, שמדברת על האתגרים שעומדים בפניה בגיוס מטופלים, ואין ספק שזה סוג של מכשול ואתגר בגיוס, והם עברו באמת לשיטות, הם קוראים לזה Agile Clinical Trials, יותר גמישות, אג'יליות, ויש לזה מתודולוגיות היום יחסית חדשות שמתחילות לחדור לשוק, ובאמת הפירמה שלנו באמצעות Lean Agile מתעסקת בבנייה מייעצת איך לבנות מודלים כאלה, עדיין מדובר על אתגר מאוד מאוד משמעותי, אתגר שעולה הרבה מאוד כסף. התחזיות האלה הרבה פעמים אופטימיות, ולאט לאט מתברר שהגיוסים יותר קשים ממה שצפו בהתחלה. כל חודש שעובר יש תקורות, יש לנו כל מיני תשלומים, לדוגמה על איזשהו מול ה-CRO, על ניהול חודשי, על דוחות חודשיים, על טלקונפרנס, על היבטים כאלה ואחרים, הניסוי מתמשך בעוד חודש, זה עולה עוד כסף, ולא משנה מה קרה באותו חודש, גם אם לא קרה כלום. אז כמו שאמרנו, יותר התקשרויות עם קליניקות, עולה יותר כסף, יותר ביקורים באתרים, דבר שמגדיל את הטוטל בג'ט, ולכן צריך לדעת לשמור על איזשהו איזון בריא בין כמות הקליניקות שנפתחות, כמות בתי החולים שמשתתפים בניסוי, לקצב גיוס המטופלים, צריך לשמור כאן על איזשהו בלנס, וצריך לתת על זה מחשבה בשלב התכנון. ברשותכם, על מנת לא לחרוג בלוחות זמנים, אני אעבור דווקא לנושא של השינוע, או יותר נכון של הייצור. גם בייצור, אני רציתי לדבר על שלושה פרמטרים עיקריים שמשפיעים על העלויות. פרמטר ראשון, נושא של עלויות השיפינג, מדובר כאן על distribution, על הפצה יותר מורכבת מאשר סתם לפטופים או מחשבים, לפעמים זה בקירור, לפעמים זה בתנאים יותר מורכבים. אנחנו מדברים בדרך כלל על הפצה שהיא יותר תחופה, בהטסה אווירית, שצריכה להיות יותר מהירה. יש לזה משמעויות דרמטיות לנושא של השיפינג, גם לנושא של ההפצה בתוך המדינה, גם אחרי שה... הדוז, התרופה או הקיט של המכשור הרפואי הגיע לאיזשהו דיפו, הפצה בתוך המדינה, גם לה יש עלויות, וככל שהמוצר רגיש יותר, עלויות גבוהות יותר. נושא נוסף, זה ההגדרה מה צריך להיות בקיט של הטיפול. הרבה פעמים, בהתחלה מנסים קצת להתקמצן על הדברים שנמצאים בקיט, ולהגיד לקליניקה, תשתמשו גם במוצרים שיש לכם, מתקלים כאלה ואחרים, לא תמיד הרופאים אוהבים את זה, הם אוהבים לפתוח את הקיט שיש להם שם את הכל. מצד שני, אנחנו גם בונים על זה שחלק מהרכיבים ישמשו לכמה ניסויים ולא יהיו מתקלים, ולפעמים הרכיבים האלה הולכים לאיבוד וצריך להשלים אותם. העולם הזה של היצור, שרשרת ההספקה והשילוח, דורש תכנון תקציבי מאוד מאוד הדוק. היבטים של QA, תדעו לכם שהנושא של האינטגריטי והקואליטי של הניסוי ראו בבסיסו של האמון שניתן, ובסופו של דבר ההגשה ל-FDA מבוססת על זה, והייתי מגדיר גם פה שלושה פרמטרים עיקריים, שעוד פעם מה שאני רוצה להגיד, צריך לקחת אותם בתכנון התקציבי.
יש את המוניטורינג השוטף, הבקרות של ה-QA, וגם אודיט בלתי תלוי. אנחנו מדברים כאן על מוניטורינג, שזה ויזיטס אונסייט ואוף סייט. אנחנו מדברים על מוניטורינג פלן, יש מספר תוכניות ניטור יחד עם ה-CRO, ובניסויים המתקדמים גם הרבה פעמים נדרש אודיט שנעשה על ידי גורם בלתי תלוי, בחלק מהאתרים, לראות שבאמת פעלו שם על בסיס הפרוטוקול. כל הדברים האלה הם דורשים עלויות ודורשים תכנון מקדים. אתן לכם דוגמה, שימוש במעבדה מרכזית על פני מעבדות מבוזרות. האם כל קליניקה משתמשת או בית חולים משתמש במעבדה שלא לצורך ניתוח הניסוי או במעבדה מרכזית? אם נשתמש במעבדה מרכזית זה יעלה לנו יותר, בעיקר עלויות שינוע, אבל מצד שני יכול להיות שאיכות הדאטה והנתונים במעבדה מרכזית תהיינה יותר טובה. גם הדברים האלה צריכים לקחת לחשבון בעת התכנון התקציבי. נקודה אחרונה זה נקודה של תשלומים, נקודה מאוד רגישה, ואני מגיע מעולם הכספים, והרבה חברות נחוות בזה. מדובר כאן על סדרת תשלומים ענקית במיליונים שחובקת עולם, ואנחנו צריכים לדעת להתכנס לכדי תהליך מאוד מאוד סדור. יש הרבה ניסיונות של פישינג, מתחזים לספקים, מתחזים ל-CRO, מתחזים למשרדי ייעוץ בינלאומיים, לקליניקות, מבקשים ממך לשנות את מספר חשבון הבנק וגונבים ממך את הכסף. האירועים האלה מאוד מאוד כואבים, אבל אני רוצה לדבר על המנגנון. המנגנון של אישור חשבוניות, בוודאי מ-CRO ומקליניקה, הוא מנגנון שצריך להיות מאוד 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 ברור. החשבונות שמגיעים מה-CRO הם כאלה גדולים, מנופחים, המון המון שורות, המון אייטמי, ולכן חייב להיות זרימת מידע בין הצוות הקליני שחי את הניסוי, מטפל בו ויודע להגיד איזה אבני דרך בוצעו, מה כבר הופשל, מה ניתן לשלם, לבין הפייננס שעושה את הבדיקות הפיננסיות ומבדל שכבר לא שילמנו את החשבון כפול, שמספר חשבון הבנק הוא באמת המספר האמיתי. בלי זרימת המידע הזו יהיה מאוד מאוד קשה להתגבר על כל התשלומים, ואפשר לאבד שליטה מאוד מהר. אני מציע איזשהו נציג בפייננס שילווה גם את המוניטורינג של הניסוי והקליני, הוא יהיה יותר בעניינים, יהיה לו הרבה יותר קל לעבור ולאשר את ההוצאות. אני רוצה לסכם, אנחנו מדברים כאן על תהליך ארוך, מורכב ומאוד יקר, נדרש לקבוע תהליכים של תקציב מול ביצוע, מוניטורינג על החשבונות ועל חשבונות הבנק שלהם מועברים הכספים באופן שוטף, וגם על החזרי הוצאות, בין אם זה בנסיעות למעבדות וכדומה, כל הדברים האלה נדרשים להיות מפורמלים בנהלים מאוד מאוד ברורים. אני מיד אסתכל אם יש שאלות בצ'אט. אוקיי, אז אם אין, אני ברשותכם יעביר את השרביט לרומן. רומן הוא שותף בפנקני יועצים, מומחה בערכות שווי, דו דיליג'נס, בדיקות כלכליות. אנחנו כבר חברים יותר מ-18 שנה, רומן מרצה באוניברסיטה. רומן, תמיד כיף ומעניין לשמוע את ההרצאות שלך, בבקשה. תודה רבה ישראל, שלום לכולם. אז אני רוצה לדבר איתכם על ערכות שווי של חברות ביוטכנולוגיה. אתי התחילה לדבר על הערך הכלכלי המשמעותי של הקניין הרוחני, ישראל דיבר על הסיכונים, בואו נראה איך כל הדברים האלה למעשה מקבלים ביטוי בערכות שווי. אני רוצה להציג בפניכם את מגוון הכלים והמתודולוגיות והנתונים שבסופו של דבר אמורים לעזור לכם להעריך את השווי של החברה. זמננו לא רב והנסים הם די מורכבים ודי משמעותיים, אז אנחנו כן ננסה ככה לעבור על כל הנושאים, אבל בעיקר אנחנו נתמקד, ניתן איזשהו בריף קצר בהתחלה על שיטות בסיס להערכת שווי, אחרי זה אנחנו נתמקד בעיקר המצגת שאני אציג בשיטה, באחת השיטות להערכת השווי שהיא Risk Adjusted DCF, תזרים מזומנים מותאם להסתברויות, וככל שישאר הזמן נדבר גם על נושאים נוספים של חברות שהן נמצאות יותר בשלבי ה-early stage, עוד לא הגיעו לשלבים של ניסויים קליניים, וכל העניין של פרמיית אי-סחירות, דילום, ככל שישאר הזמן גם נדבר גם על הדבר הזה. טוב, אז כמו שאמרתי, זמננו לא רב, אז בואו ניגש ישר לעניין.
קודם כל, קצת מבחינה כללית, בואו נבדיל בין שני המושגים של שווי לעומת הערכת שווי. למה הכוונה? מה זאת אומרת הערכת שווי ומה זאת אומרת שווי? אם יש לי עסקה, כמו שלמשל כתוב פה, למשל מישהו אומר שאני מתכוון להשקיע 8 מיליון דולר לפי מה שנקרא pre-money valuation של 32 מיליון דולר. אז בשפה של מעריכי שווי או בעולם הכלכלי או מימוני החשבוני, אנחנו אומרים כזה דבר, שאם מדובר בעסקה של מה שנקראת בין מוכר מרצון לקונה מרצון, ששניהם פועלים בצורה מושכלת וללא שמופעל לחץ על אחד מהם, אז למעשה העסקה הזאת, קוראת היא גם עסקה די משמעותית, לא עסקה של דולר או שניים, אלא עסקה משמעותית, נגיד כמו במקרה הזה של 8 מיליון דולר, היא מבחינתי משקפת שווי. אז אם יש לי באמת עסקה כזאת, אז בשיטות מתמטיות פשוטות אני יכול להגיע לשווי של חברה. יש את העניין של pre-money valuation, ההשקעה של 8 מיליון דולר ו-post-money valuation, אז אם מישהו השקיע 8 מיליון דולר לפי שווי של 32 מיליון דולר pre-money, אז אני יודע שהחברה אחרי ההשקעה הזאת יש שווה 40 מיליון דולר. אז במובן הזה יש לי שווי, ואני לצורך העניין לא צריך לעשות הערכת שווי. עכשיו, מה זה הערכת שווי? הערכת שווי נדרשת כשאין לי שווי, כשאין לי עסקה כזאת שאני יכול להתבסס עליה, ואז אני אמור לנקוט באחת מטכניקות הערכה המקובלות כדי לנסות ולהעריך את השווי של חברה. וכאן אני כבר נכנס למתודולוגיות הערכה שמושתתות על אחת משלושת השיטות האלה, ואלו כבר שיטות לביצוע הערכת שווי של חברה. הערכת שווי תמיד תתבצע באחת משלושת השיטות האלה, ואנחנו ניתן דגש היום לשיטה הראשונה, עוד פעם, בגלל שזמן שלנו לא כל כך רב, אז אנחנו לא נוכל באמת לנבור בכל מבוכי המתודולוגיה ובדיוק איך עושים, אבל כן אנחנו נתמקד בשיטה שנקראת DCF, היוון תזרימי המזומנים, או גישת ההכנסות, Income Approach. במסגרת השיטה הזאת תמונה ההנחה שאנחנו גוזרים את השווי של חברה על בסיס תחזית תזרימי מזומנים העתידים שהחברה אמורה להניב. כלומר, אני מסתכל על תזרים מזומנים עתידי שאני חושב שחברת ביוטכנולוגיה שלי אמורה להניב, במובן הזה שצפויות להכנסות, נגיד אם אני מפתח תרופה, אז צפויות להכנסות ממכירת תרופה, לצד זה יש לי כמובן הוצאות שאני צריך להשקיע כדי לייצר את התרופה הזאת, ואז אני מקבל את מה שנקרא תזרים מזומנים, תזרים מזומנים זה למעשה הנטו בין ההכנסות והוצאות, ובגלל שהוא במונחים של ערך עתידי, אני גם צריך להביא אותו למונחים של ערך נוכחי, כי מה שנקרא, מה שצפוי לעוד שנה, שנתיים, מבחינת הערך שלו זה לא מה שאני מקבל היום. ולכן אני גם צריך ליישם פה גם אלמנט של היוון של תזרים מזומנים, ולכן הגישה הזאת נקראת DCF, שלמעשה אני מאבן את תזרים מזומנים עתידי למונחים של ערך נוכחי. לצד זאת יש שתי שיטות נוספות שפחות אנחנו נתמקד בהן היום, שאחת מהן היא גישת השוק, גישת ההשוואה של מכפילים כאלה ואחרים, שפה אני עושה יותר השוואה של הנכס שאני מפתח לעומת נכסים אחרים שנסחרים בשוק, ואז אני יכול ליישם מכפיל מסוים, או גישת העלות שנוקטת בעמדה שכמה שעלה לי לפתח עד היום את הנכס, את הקניין הרוחני, זה מה שהוא שווה. הגישה הזאת היא פחות מקובלת וגם בדרך כלל פחות נותנת ביטוי לערך הכלכלי הממשי האמיתי של המוצר שאני מפתח, כי לא בהכרח מה שאני השקעתי זה מה שהמוצר שאני מפתח שווה, יכול להיות שהשקעתי סכום כסף מסוים קטן, אבל הפוטנציאל של הנכס שאני יצרתי עם ההשקעה הזאת הוא הרבה יותר רב. טוב, אז אנחנו, כמו שאמרתי, נתמקד בגישת ההכנסות, ואני אציג לכם את הכלים ואת המתודולוגיה, איך למעשה מיישמים אותה במסגרת הערכת שווי של חברות ביוטכנולוגיה. אז גישת ההכנסות אין מה לעשות, עוד נילס בור, חתן פרס נובל לכלכלה, לפיזיקה, אמר שתחזיות זה דבר מאוד מסובך, בעיקר בכל הנוגע לעתיד, אז אין מה לעשות, במסגרת שיטת היוון תזרימי המזומנים, אני כן אמור לבנות תחזית,
וככה כדי לקבל ביטוי איך שיטת ה-DCF בעצם בנויה. אז אני בונה תחזית קדימה למספר שנים, והתחזית הזאת היא בנויה, קודם כל אני מתחיל אותה מההכנסות, אבל אני לא בונה רק תחזית ההכנסות, אני בונה גם תחזית של ההוצאות, כי אין מה לעשות, אני בסופו של דבר צריך להגיע לתזרים מזומנים נקי. אז לצד ההכנסות, פה בדוגמה הזאת, ואני מביא פשוט איזושהי דוגמה מחברה שהיא לא חברת ביוטכנולוגיה, פה למשל בדוגמה הזאת אני עושה הערכת שווי ל-31 בדצמבר 2017, אז יש לי נתוני העבר של שנים הקודמות, שעל בסיסם בין היתר אני יכול לבנות פרמטרים שאני מעריך אותם לגבי העתיד מבחינת ההכנסות, שזאת השורה הזאת, אז אני בונה תחזית ההכנסות, אבל ההכנסות זה לא תזרים, כי אני גם צריך לייצר לצורך העניין, אז יש לי גם הוצאות, ובשורה התחתונה, אחרי שאני מנקה מההכנסות את ההוצאות, יש לי רווח, מה שנקרא רווח תפעולי. אחרי זה יש לי עוד כמה התאמות שאני עושה, כדי בסופו של דבר להגיע מרווח תפעולי שהוא יותר חשבונאי, למה שאני קורא לו תזרים תפעולי נקי, שהוא על בסיס מזומן. יש עוד כל מיני התאמות שאני צריך לעשות כדי לעבור מעל בסיס מצטבר לעל בסיס מזומן, ואז אני מגיע לאומדן של תזרים תפעולי נקי, שהוא מבחינתי מייצג את תזרים המזומנים שאני חוזה שהעסק, שהביזנס שלי אמור להניב בשנים הבאות. אז כאן במקרה הזה, למשל, בתזרים התפעולי הנקי בשנה הקרובה, בשנה הראשונה לתחזית, הוא 10,870,000, אבל זה בשנה הראשונה לתחזית. וכדי להביא את זה למונחים של ערך מוכחי, אני צריך להבין את זה עם פרמטר סיכון שמביא בלידי ביטוי את רמת הסיכון של אותו התזרים. פה במקרה הזה אני מיישם את פרמטר ההיוון של 13%, ולכן במונחים של ערך נוכחי, 10,870 הופך ל-10,226 וכולי וכולי וכולי, ואם אני אסכם את כל הרכיבים האלה של תזרים מזומנים נקי לסכום אחד, אז אני אקבל שווי, וזה למבחינתי שווי של הביזנס הזה. עכשיו, שימו לב מה קורה בחברות ביוטכנולוגיה. להבדיל למשל מהדוגמה הזאת של חברה שיש לה, חברה שיש לה נתוני עבר, בדוגמה הזאת של דנאל, מה ראיתי למשל? בדוגמה של דנאל, ראיתי חברה עם נתונים היסטוריים של הכנסות ושל רווחיות, שהנתונים האלה למעשה מאפשרים לי לבנות ביתר קלות את תזרים המזומנים החזוי. אני מסתכל על נתונים היסטוריים, אני מסתכל כמה היו הכנסות, כמה הייתה רווחיות, וזה מה שמאפשר לי לבנות בצורה מושכלת יחסית, תחזית להכנסות ולרווחיות שאני מצפה מהחברה הזאת בעתיד. לעומת זאת, אם אני אפתח נתונים פיננסיים של חברת ביוטכנולוגיה, מה אני אראה בדוחות הכספיים של חברת טכנולוגיה מבחינת נתוני העבר? אני אראה, אפשר להגיד כלום או פחות או יותר כלום. אם אני למשל מסתכל על חברת ביוטכנולוגיה שסיימה בדיוק עכשיו את הפייס 2, פותח את הנתונים הפיננסיים, מה אני רואה? שהשקיעו, אוקיי, השקיעו במו"פ, $5 מיליון השקיעו בפייס 2, היו עוד הפסדים של $4 מיליון ב-2018, 2017 ו-2016, ועכשיו אני צריך לבנות תחזית. מה שמצפה מבחינתי לחברה הזאת בתחזית, היא צריכה עוד להשקיע כסף בפייס 3, היא צריכה עוד להשקיע כסף ב-New Drug Application, כלומר לאשר את כל המוצר שלה ב-FDA, ואחרי זה, אם היא גם צולחת את כל השלבים האלה, אני אמור לבנות את תחזית ההכנסות והרווחיות. כלומר, להבדיל מחברה מסורתית, חברה תעשייתית, שיש לה נתוני עבר ואני צריך לבנות תחזית, מתלבשים לי פה בחברת ביוטכנולוגיה עוד שני נדבכים של הערכה שאני צריך להתייחס אליהם. להבדיל מרק האומדן של ההכנסות, הרווחיות, והשיעור ההיוון, שיעור ההיוון שאני מאבן אותו, התזרים המזומנים החזוי שאני מיישם בחברה תעשייתית רגילה, במקרה של חברת ביוטכנולוגיה אני צריך להתייחס גם לעלויות פיתוח עד שאני מגיע בכלל להכנסות, וכמובן אני גם צריך להתייחס להסתברויות, כי לא בהכרח אני בכלל אגיע להכנסות האלה, יכול להיות שאני אפול באחד השלבים של הפיתוח ולא בהכרח שאני בכלל אגיע ל-FDA, ולמעשה שיטת ה-DCF, יישום שיטת ה-DCF במקרה של חברת ביוטכנולוגיה, הוא מושתת על כל מיני תרחישים של קרות אירועים מסוימים,
שעיקר האירועים הם למעשה פיילור. אני לא אצליח, במרבית המקרים אין מה לעשות, אני לא אצליח לפתח את התרופה, אז או שאני אפול בפייס 1, או שאני אפול בפייס 2, או שאני אפול בפייס 3, אבל אם אני כן אצליח לפתח את התרופה, ואם אני כן אצליח כבר להגיע להכנסות ורווחיות, אז אני אהיה שווה כבר הרבה כסף. ולמעשה השקלול של השווים בתרחישים השונים, עם הלבשת אלמנט הסתברותי לכל אחד מהם, נותן לי את השווי המשוקלל של החברה. אז בואו נעבור עכשיו על כל אחד מהתחנות האלה, של עלויות פיתוח, הכנסות, רווחים, הסתברויות ושיעור היוון, ונראה איזה כלים עומדים בפנינו כמעריכי שווי, שמאפשרים לנו כן לבצע אומדן מהימן של התחזית הצפויה לחברת ביוטכנולוגיה. אז נתחיל מאומדן העלויות. אז קודם כל באמת נגיד בעולם הפארמה, אז העלויות מתפזרות על פני הפייזים, מה שנקרא פייס 1, פייס 2, פייס 3, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, אבל אנחנו נגיד שברגע שמתחילים ניסויים קליניים, ניסויים קליניים הם מה שנקרא בבני אדם, הפרקנילינים הם בדרך כלל לא בבני אדם, אבל בדרך כלל כשמתחילים לעשות ניסויים בבני אדם, יש פה גם סטטיסטיקות מוסדרות, כמה מתנדבים צריך לכל אחד מהפייזים, ככל שאני מתקדם יותר בפייס, אז אני צריך כמובן לדאוג ליותר מתנדבים. אז שימו לב עלויות, לעלויות הממוצעות, ולזמן הנדרש, כמו שאתי גם ציינה, הזמן הנדרש לפיתוח הוא רב מאוד, והמעבר בין פייזים הוא הדרגתי, כלומר אני לא יכול בדרך כלל להתחיל פייס 2, כל עוד לא סיימתי פייס ראשון, אז אנחנו רואים שבממוצע, לוקח בין 6 ל-9 שנים לפתח תרופה מפייס 1 עד לאפרובל, כאשר עלות הממוצעת היא בין 20 ל-90 מיליון דולר, למה שנקרא ניסיון אחד, זה לא לתרופה מוצלחת. הייתי ציינה שכדי להגיע לתרופה מוצלחת צריך משהו כמו מיליארד דולר, וזה בהחלט מסתדר עם הסטטיסטיקה שאנחנו תכף נראה להסתברות להצלחה של פיתוח התרופה. אז קודם כל, מבחינת עומדן עלויות פיתוח, אלה הנתונים המוצאים שאני בדרך כלל אניח במסגרת התחזית שלי של כמה יעלה לי לפתח תרופה. אחרי שהנחתי עלויות פיתוח, אני צריך גם לעשות עומדן להכנסות. במסגרת עומדן ההכנסות, בדרך כלל המודל שאני אשתמש בו זה מודל המשפך, או קוראים לזה גם top-down calculation. אני בדרך כלל אצא מנתון גלובלי של סך הכל האוכלוסייה העולמית, אבל אז אני אמקד את זה לאוכלוסייה שהיא אוכלוסיית המטרה שלי. אז קודם כל אני בדרך כלל ארצה להתמקד לאוכלוסייה של מדינות מפותחות, ואז אני כבר נכנס לנתונים סטטיסטיים שקשורים לתרופה שאני מפתח, כמו שכיחות המחלה, למשל בדוגמה הזאת, או בכלל כל הדוגמה הזאת נתנויה לאיזושהי הערכת שווי של חברה בתחום מחלות מטובוליות שאנחנו עשינו, אז למשל בדוגמה הזאת, השכיחות של המחלה היא ל-15 מתוך 100 אלף איש בשנה, ואחוז האנשים שמפתחים סימפטומים זה 100%, אז כל פעם שאני כאילו ככה עובר משלב לשלב, אז אני מכפיל את זה, וכמות האירועים בשנה, אני גם לוקח את זה בחשבון וכו' וכו' וכו', עד שאני מגיע לשורה התחתונה שאני צריך להעביר את זה כבר למונחים כספיים, ופה אני גם מבצע ניתוח של מחיר לתרופה שאני אוכל לגבות, במקרה הזה זה 8 מיליון דולר, גם מבוסס על מחקרים ונתונים של תרופות דומות, וכמובן חשוב להביא בחשבון גם את המרקט שייר, פה במקרה הזה אנחנו הנחנו מרקט שייר של 4%, אי אפשר להניח שתרופה שאני מפתח תחלוש על כל השוק, בדרך כלל צריך להסתכל על כמות השחקנים הפועלים בענף, פה במקרה הזה אנחנו ראינו למשל שהיו משהו כמו 12 שחקנים שכבר פועלו בענף, אז הנחנו שהמרקט שייר של התרופה הזאת יהיה מחצית פחות או יותר ממרקט שייר של הממוצע של השחקנים האחרים, וככה אני מגיע לאומדן ההכנסות השנתי, שבמקרה הזה זה 244 מיליון דולר, רומן, לפני שאתה ממשיך, שתיים שלוש שאלות שאני רואה ששאלו בצ'אט, יכול להיות שתתייחס לחלק מהם בהמשך, אז נגיד את זה בזריזות, שאלות על איך קובעים את מקדם ההיוון בחברות סטארט-אפ, אני חושב שתגיע לזה בסוף, ואיך זה קשור לריבית במשק, ושאלה נוספת על ההבדל בין אותו תזרים מאוון שראית בהתחלה לשנה, לבין
התזרים המזומנים היא פעילות שוטפת שמופיעה בדוח תזרים מזומנים. אוקיי. אם זה אותה פרמטרים או פרמטרים אחרים. הבנתי. אז לגבי שיעור האיגון אנחנו תכף נגיע ונתייחס בצורה פרטנית לשיעור האיגון שמקובל להניח. מבחינת תזרים מזומנים מפעילות שוטפת שיש בדוח החשבונאי, תזרים מזומנים מובן שאני משתמש בו קצת שונה במובן הזה שהוא נקרא תזרים מזומנים חופשי. אם אני רוצה לייצר איזושהי הגבלה חשבונאית, אז אני צריך לקחת תזרים מזומנים מפעילות שוטפת החשבונאי ולנטרל את ההשקעות ברכוש קבוע, שמופיעות בתזרים מזומנים מפעילות השקעה. וכך אני מגיע למושג שנקרא תזרים מזומנים חופשי. אז זאת ההגבלה החשבונאית בין מה שאני משתמש בו בתזרים מזומנים במסגרת שיטת ה-DCF למה שמופיע לי בחשבונאות. אז פחות או יותר זה אותו דבר, רק עם הניואנס הזה של ההשקעה ברכוש קבוע, או CAPEX זה גם נקרא באנגלית. פשוטכם נמשיך, כי באמת זמננו קצת קצר. אז דיברנו על הכנסות, ובדוגמה הזאת הגענו ל-244 מיליון. אני רק אציין שגם קיימות סטטיסטיקות להכנסות הממוצעות בהתאם לסוגים שונים של מחלות, למה שנקרא פיק סיילס, בכל אחד מסוגי התרופות במחלות השונות, למשל במחלות המטאבוליות, זה 371 מיליון דולר הכנסות ממוצעות. גם חשוב לראות שאנחנו לא כל כך מגזימים עם אומדן שאנחנו בנינו, לראות שאנחנו לא עוברים איזשהו רף חיציוני שאנחנו צופים אותו מהשוק. לצד ההכנסות יש כמובן עלויות, אני חייב להניח עלויות. איך אני בונה תחזית של עלויות? אז כאן העולם נבדל בין חברות ביג פארמה שמייצרות בעצמן לסטארט-אפים וחברות קטנות. בדרך כלל בסטארט-אפים וחברות קטנות מקובל להניח שהן לא תייצרנה בעצמן, אלא יקבלו רויאלטיס, יקבלו תמלוגים מיצרנית אחרת, נגיד פייזר תייצר עבור חברה אחרת ותיתן לה רויאלטיס. הרויאלטיס האלה בדרך כלל נעים בין 12-20%. כלומר, החברה שפיתחה את הטכנולוגיה, פיתחה את הקניין הרוחני, צפויה לקבל משהו כמו בדרך כלל זה נע בין 12-20% בממוצע מההכנסות הצפויות מאותה התרופה שתייצר עבורה איזושהי ביג פארמה אחרת. אחרי שאני התייחסתי להכנסות ולעלויות, בואו נסתכל בכלל מה הסיכוי שאני אגיע להכנסות ולעלויות האלה. אז כאן גם חשוב להבין שיש לנו המון המון סטטיסטיקות, רק על קצה המזלג אני אציג לכם כמה סטטיסטיקות של ההסתברות בכלל להגיע ל-FDA approval. כאן באופן כללי יש סטטיסטיקה לעבור מכל אחד, לכל אחד מהפייזים, ואנחנו כאן רואים שמרבית החברות נופלות בפייז 2, כ-70% מהחברות נופלות בפייס 2, ואנחנו רואים שבממוצע 9.6% מהחברות שהתחילו בפייס 1 יגיעו לאפרובל. כלומר, אם מכפילים את כל אחד מהאחוזים האלה, 63, 30, 58, 85, אנחנו רואים שכל חברה עשירית פחות או יותר מגיעה בסופו של דבר לאפרובל, וכאן כמובן כאן חשוב להתייחס שהסטטיסטיקות האלה הן קיימות לא רק באופן כללי, הן באמת מתחלקות לסוגים של המחלות. אז למשל במחלות ההמטולוגיות אנחנו רואים ש-26% מהחברות יגיעו לאפרובל, ולעומת זאת במחלות האונקולוגיות הרבה פחות, זה רק 5% יגיעו לאפרובל. עוד קצת סטטיסטיקות, למשל מחלות יתום, תרופות יתום, מגיעות הרבה יותר לאפרובל ב-25% מהמקרים, כי כנראה שאם אתה כבר מפתח תרופת יתום, אז אתה כבר יודע לאן אתה הולך, אז מן הסתם אם אתה כבר מתחיל בפייס 1, רוב הסיכויים גם שאתה, לא רוב הסיכויים, אבל יש יותר סיכויים שאתה תגיע לאפרובל. כמו שאמרתי, תרופות אונקולוגיות מקבלות הרבה פחות הסתברות, מולקולה חדשה לעומת תרופה ביולוגית או למולקולה קיימת. אז אם אני מפתח מולקולה חדשה, אז הסיכוי שלי להגיע לאפרובל, עוד פעם, זה כמובן יש יותר סיכון, זה 6.2%, ואם אני מתבסס על מולקולה קיימת, אז הסיכוי שלי רב יותר, 22.6%. אז כמובן שיש פה באמת הרבה סטטיסטיקות, ובאמת אני הצגתי פה כמה גרפים באמת על קצה המזלג, אפשר לגזור ולהבין את ההסתברויות להגיע בסופו של דבר מכל אחד לפייזים לאפרובל, בצורה מהימנה על בסיס נתונים שהם מתפרסמים. טוב, לגבי שיעור האיגון, אני כמובן לא אציג את כל המתודולוגיה של שיעור האיגון,
אבל כן אני אציג איך בסופו של דבר מודדים את שיעור ההיוון שאיתו אני משתמש כדי להבין את תזרים מזומנים החזוי. אז הנוסחה המקובלת היא נוסחת CAPM, שמושתתת בין גם על פרמטרים אקסוגנים וגם על פרמטרים אנדוגנים, אבל הפרמטר האנדוגני החשוב ביותר זה מה שנקרא ה-Additional Risk Premium, שאני חייב להניח במקרה של חברות ביוטכנולוגיה, וה-Additional Risk Premium זה מה שנקרא ה-Game Changer האמיתי בכל מה שקשור לשיעור היוון. כלומר, אם אני מסתכל על חברות ביג פארמה, לעומת חברת ביוטכנולוגיה קטנה שאני רוצה לעשות להערכת שווי, אז ה-Additional Risk Premium הזה זה באמת Game Changer רציני. ולמה הכוונה? אם אני מסתכל למשל על חברה כמו, לא יודע, פייזר, אוקיי, או נוברטיס, אז שיעור ההיוון שבסופו של דבר אני אגיע אליו זה משהו כמו 8%, בגלל שה-Additional Risk Premium הוא נמוך. אבל ה-Additional Risk Premium שמקובל להניח לפי המחקרים של דאף אנד פלפס לחברה קטנה זה 11.29% לפי המחקר האחרון, וזה מה שיניב לי שיעור היוון של 19%. ובאמת מבחינת הפרקטיקה המקובלת אנחנו רואים, אני הבאתי פה כמה דוגמאות, ששיעור ההיוון המקובל בחברות ביוטכנולוגיה שמניחים בדרך כלל הוא סביב 20%. כלומר הבנצ'מרק המקובל ביותר זה 20% של שיעור ההיוון, שאני יכול להגיע איתו גם בעזרת שיטת ה-CAPM, גישת ה-CAPM ודרך החישוב המדויק, אבל גם מבחינת הבנצ'מרקים שאנחנו רואים בשוק, אנחנו רואים ששיעור ההיוון הוא סביב 20%. השאלה הנוספת שנשאלת זה לאיזו תקופה בכלל לוקחים את התחזית. כי כמו שאתי ציינה, הפטנט הוא ל-21 שנים, אוקיי? מה קורה אחרי 21 שנים? אחרי 21 שנים נכנסת גנריקה. מה עושה גנריקה לתרופות? בואו נראה מה עושה במקרה של כמה דוגמאות שמופיעות פה. אנחנו רואים שבאמת מחירים של התרופות מתרסקים אחרי שהפטנט פג, וזה באמת הערך המשמעותי של הקניין הרוחני והפטנטים. פה למשל בדוגמה של השורה הראשונה, לפני הגנריקה זה היה שווה $87 ואחרי הגנריקה $13. ולכן חשיבות מכרעת לתקופת הגנת הפטנט מבחינת תחזית תזרימי המזומנים גם שאני בונה. וכאן יש דוגמה מסוכמת שאנחנו מציגים לאחר שאנחנו מביאים בחשבון את כל חמשת הנדבכים שאני ציינתי מבחינת עלויות פיתוח, הכנסות, רווחיות, הסתברויות ושיעור היוון. אני בסופו של דבר בונה הערכת שווי. הערכת שווי, אני הצגתי לכם פה כמה גרפים, כמה נתונים, אבל בסופו של דבר הערכת שווי נבנית בצורה של דאטה, בצורה של טבלה. עוד בדוגמה הזאת יש חברה שהיא נמצאת לפני פייס 2 ובתחזית אני מניח שהיא צפויה להשקיע $5 מיליון בפייס 2, $15 מיליון בפייס 3 ועוד $3 מיליון בפייס באפרובל, ואז אם היא תצליח אז היא הולכת למודל הרויאלטיס וצפויה לקבל 15% ממשהו כמו $200 מיליון הכנסות, אבל הסיכוי שהיא תגיע לזה הוא לא 100%. ה-100% זה רק על הפייס 2, רק על מינוס $5 מיליון, אני מניח 100%. על ה-$15 מיליון פייס 3, אני מניח בכלל 45%, לפי עוד פעם אותן הסטטיסטיקות. האפרובל אני מניח כבר 32% הסתברות. ועל המחירות אני מניח בכלל 30% הסתברות. עוד פעם, זה הכפלה על ההכפלה וההכפלה, ואז אני מגיע לקשפלו משוקלל הסתברות להגיע בכלל ל... אותו קשלו, ואז אני גם מלביש על זה אלמנט היוון של 20%, וזה מה שמביא אותי למנחים של ערך נוכחי, ואם אני מסכם את כל הרכיבים האלה, אני מקבל את הערך של החברה שבדוגמה הזאת יוצא $30 מיליון. כלומר, מה שאני מצפה שיהיה לי מבחינת המחירות, זה לא בהכרח הערך שאני מקבל מבחינת החברה. עלתה שאלה מאיפה המידע על ההסתברויות של ההצלחה לפי סוגי תרופות. מחקרים? מהיכן המידע שהצגת על ההסתברויות של הצלחה לפי סוגי התרופות? המידע הזה זמין לציבור הרחב, הוא נגזר מהאגודה האמריקאית לתרופות ביולוגיות.
אז נשמח למי שירצה, אז נשתף אותו את הלינק הרלוונטי, והוא יוכל לראות גם את המחקר המלא, שכמובן מושתת על הרבה יותר פרמטרים ממה שאני הצגתי פה. עוד קצת נתונים באופן כללי, כי באמת כבר תם זמננו, חברות פרקליניות. חברות פרקליניות, הרבה יותר קשה לבנות את החזית הזרימי מזומנים, כי אני בכלל לא יודע איפה אני נמצא. וכאן אני כן, אני אתה יותר ללכת לגישה של, גישת ההשוואה, לחברות דומות אחרות. כאן למשל בדוגמה הזאת יש לי חברה פרקלינית שנמצאת לפני פייס 1, אז פה במקרה הזה אני איתרתי חברה ציבורית שנמצאת כבר בפייס 2, שהיא כבר בשלבים קליניים, ואני ראיתי שהיא שווה 53 מיליון דולר. אז פה אני גם הולך אחורה ואני מנסה לבנות מה-53 מיליון דולר את השווי של החברה שלי. אז קודם כל אני מוריד את פרמיית אי סחירות, שתכף נציג בשקף הבא, איך אני מגיע לפרמיית אי סחירות, כי החברה הדומה שאני איתרתי ששווה 53 מיליון דולר היא ציבורית והחברה שלי היא פרטית, אז אחרי פרמיית אי סחירות אני כבר ב-39 מיליון דולר, ואני עוד צריך להשקיע כסף בפייס 1, כדי להיות כמו החברה הדומה שאני ראיתי אותה, ובכלל הסיכוי שאני אגיע לחברה הדומה הזאת, זה רק אם אני אצליח בפייס 1 שלי, שזה 59%. ואם אני אשקלל את כל הפרמטרים האלה, זה ייתן לי גם איזושהי אינדיקציה לשווי של חברה שלי. כלומר, אם יש לי באמת איזושהי יכולת לאתר איזושהי חברה דומה, ואני נמצא בשלב מוקדם יחסית של פרקליני, אז עדיף אולי כן לשקול ליישם את השיטה הזאת. ומשפט אחרון בהחלט, לעניין הדילום, לעניין הפער בין חברות ציבוריות לפרטיות, כאן גם חשוב להבין שהפערים הם משמעותיים, כלומר אם אתם רואים שחברת ביומט ציבורית נסחרת בשווי X ואתם אומרים אוקיי אז גם החברה הפרטית שלי גם תהיה צריכה להיות שווה את אותו שווי X, אז אין מה לעשות, קיימת פרמיה משמעותית לחברות פרטיות, מה שנקרא דילום, ויש המון מחקרים גם על זה, שמלבישים פרמיה של בין 30-50% בממוצע, כלומר חברה פרטית תהיה שווה משמעותית פחות מאותה חברה ציבורית, לצורך העניין. תודה רבה. רומן, תודה רבה רבה. הנה אני רואה שהצוות השיווק שעורך את הוובינר שיתף גם את הלינק לאתר שלנו, איפה שתוכלו למצוא את המצגות השונות, יעלה גם הקלטה. אתי, אני רוצה להודות לך, רומן, רוצה להודות גם לך. במידה ומי מהמשתתפים יש להם בקשות, רעיונות על נושאים נוספים, משיקים, תוכלו לשלוח לנו ונשתדל לתת לזה מענה בוובינרים הבאים. יופי, בהצלחה, סוף שבוע נעים לכולם, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה.